חברי הטוב, כתבה רינקי זקן. חבר אמיתי מבין אותי. חבר אמיתי תמיד יהיה איתי. חברי הטוב מרגיש קרוב. על חברי הטוב כיף לחשוב. חבר טוב לא יעזוב. חברי היקר תמיד עוזר לי להרגיש מאושר. חבר אמיתי מנסה יחד איתי לגרש את העצב מעל לליבי. חבר אמיתי שמח בשמחתי. חבר אמיתי, אני שלו והוא שלי.